טביעת האצבע של אייל. כתב נועם חורב, עייר עידן ברזלי. לילה טוב ילדים. ושוב אייל חזר הביתה עצוב כשאמא ביררה, איילי, מה קרה? הוא הרים מבט גבוה לתקרה וענה לה, לא חשוב, זה לא חשוב. למחרת בבוקר אחרי שאייל הלך לבית הספר, אמא נכנסה אליו לחדר לעשות קצת סדר. שנקטה מתחת למיטה היא התפלאה למצוא בין כל המשחקים רמה גדולה של ציורים מאובקים. הלב שלה דפק חזק כמו שעון. הציורים היו מלאים דמיון. באחד דרקון ירוק, אש עם 3 ראשים, בשני צפרדע סגולה עם המון נמשים, באחר חזיר עם פיג'מה וכובע ירוק, ושדון שכולו צמר גפן מתוק, והיה גם אביר וקקטוס אדיר וזברה ג'ינג'ית שיש לה סנפיר, ציורים שראוי לתלות על הקיר. למה שמישהו ירצה להסתיר? כשאייל חזר הביתה באחת בדיוק, אמא ניגשה לתת לו חיבוק ואז תהתה, איילי, מצאתי את הציורים שציירת בכיתה. איך הם הגיעו אל מתחת למיטה? ציורים כל כך יפים, הרי צריך למסגר, או לפחות לתלות על המקרר. הלב של אייל דפק חזק. הוא ניסה לדבר, ובסוף רק שצריך לפתע צעק כי נבהל כל כך, למה יוצא עשן מהמטבח? אמא קפצה כולה דאגה, אוי ואבוי, שוב נשרפה לי העוגה. מיד הוציאה מהתנור החם עוגת שוקולד שהפכה לפתחם. פיזרה במגבת את השעון במטבח וביוס זרקה את העוגה לפח. אל תדאגי אמא, מה את כל כך מצטערת? תמיד אפשר להכין עוגה אחרת. אני ממש לא טובה בלהפות. יש אמהות שהן אלופות, אבל העוגות שלי יוצאות שרופות, או סתם לא יפות. אייל צחק ואז נזכר. זוכרת שהוספת מלח במקום סוכר? נכון, בעוגות את לא מומחית גדולה, אבל בדברים אחרים את ממש מעולה. אמא הסמיקה באמת אייל, מעולה, אני במה למשל? למשל, את מעולה בלתכנן טיולים, בלבחור מסלולים, בלספר סיפורים לפני השנה, בלהכין בחורף מרק אפונה. אתה צודק, אמרה אמא בעיניים מחייכות. יש דברים שאני טובה בהם, ודברים שקצת פחות, ממש כמו כולם. הרי אף אחד לא מושלם. תראה את אבא למשל, הוא צלם יוצא מן הכלל, וצלם תמונות כל כך שמחות מטיולים וארוחות. נכון, הוא גם מקפיץ בקלות כדורים באוויר ויודע לתקן כמעט כל מכשיר. אמא המשיכה להסביר, אבל הוא לא ממש מוצלח לשיר.
לה לה לה. נכון הוא גם מקפיץ. אמא המשיכה להסביר. אייל חייך כשהוא שר. אני מודה שהוא נשמע כמו מחסכת דשא, אבל מה שאכפת לנו שהוא מזייף. הוא שר במקלחת וזה כל הכיף. ומה עם הילה, אחותך הגדולה? היא לא מסתדרת עם מספרים, עם חיבור, עם חיסור וגם לא עם שברים. אייל חשב והשיב בחזרה, אבל היא בחצרת מצוין בחצרותרה. ויש לי עוד הרבה דוגמאות. רגע, אמיר מהכיתה האחרון בריצות ארוכות, אבל הבדיחות שלו ממש מצחיקות. נועה פוחדת לצלול כששוחים בבריכה, אבל במשחקי מחשב היא תמיד מצליחה. וסבתא סימה מבלבלת לנו את השמות, אבל הקציצות שלה ימי הכי טעימות. אמא ליטפה את אייל וחיכתה, ותגיד איילי, מה איתך? אולי תיתן לי דוגמה בעצמך? הלב של אייל דפק, חזק. הוא לקח אוויר ולא ידע איך להסביר. לבסוף הוא עצם את העיניים וגמגם, אני קצת לא טוב לכתוב את השם שלי. בגלל זה הרבאתי את הציורים מתחת למיטה, אמר והרגיש בלב מין צביטה. הוא לקח נשימה והמשיך בסיפור. הכי אני אוהב כשיש שעת ציור, אבל תמיד לקראת סוף השיעור המורה מבקשת מי שסיים שיכתוב את השם, ובדיוק אז אני מתחיל להסתבך. האותיות מתבלבלות לי, לא יודע איך. האלף יוצאת לי הפוכה, היוד יוצאת לי מרוחה, הלמד נראית כמו בדיחה. לכל הילדים האחרים זה קל, ורק אני לא מצליח בכלל. אני פשוט אייל המקולקל. אמא רק הקשיבה בסבלנות, ואז אמרה ברצינות, הבנתי אייל, זאת הרגשה לא נעימה בכלל. נכון שלפעמים יש מכשולים ואתגרים לא תמיד קלים, אבל אין כזה דבר ילדים מקולקלים. דבר אחד אני יכולה להבטיח, אם תנסה שוב ושוב בסוף תצליח, ובכלל תבין, אתה כבר ילד גדול. מי אמר שאתה חייב להיות טוב בהכל? היא קשבה ליד אייל קרוב, ועכשיו אולי תספר לי במה אתה טוב, אני צייר די מוכשר. אייל מיהר להודות, והלחיים שלו הפכו ורודות. נו, אתה רואה? בעצמך אמרת, ואני רק חוזרת, כל אחד קיבל מתנה קצת אחרת. גם אני וגם אבא וגם הילה וגם אמיר. בעצם כל מי שאתה מכיר. אז עכשיו מה אתה אומר? אתה מרשה לי לתלות את הציורים על המקרר, אבל בלי השם, איך ידעו שזה אני? רגע, אמא, יש לי רעיון גאוני.
במקום לכתוב את השם, אולי פשוט יכתוב בטביעת האצבע ודי. ככה בטח יהיה אפשר לדעת תמיד שאני הצייר. טביעת האצבע בתוך חתימה, רעיון נהדר, בלי הקדמה, ואם תמשיך לנסות עוד תראה שתוכל גם לכתוב בקלות את השם שלך, אייל. אייל נראה מאושר. אמא, עכשיו אפשר מהר לשלוט את הציורים שלי על המקרב. הלב של אמא ושל החזיר ושל השדון המוזר ושל התרקון בעל 3 ראשים ושל הצפרדע עם הנמשים ושל האביר ושל הזיבר הג'ינג'ית עם הסנפיר דפק חזק ורקד במעגל יחד עם הלב השמח של אייל. לילה טוב ילדים, תודה רבה על ההקשבה.